אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לעונה השנייה של רפט. אז רגע, אני מקווה שאני אוכל לתפוס את זה, פליז. אה שיט, פספסתי את זה, לא משנה. אז חברים, אנחנו בפרק שעבר בנינו את המתקן של האוכל, את המתקן של המים, כאילו את הגריל ואת את הדבר הזה של המים. הרחבנו קצת את הרפסודה שלנו, אני רואה שאני צריך קצת לאכול ולשתות. בוא נעשה דבר כזה, קודם כל אני אמלא את זה ואני אשים מים על האש. אני חושב שהגיע גם זמן... אה לא, יש לי בעצם דג, אוקיי? רציתי לתפוס דג עכשיו, לשים אותו על האש. רגע, ראיתי את זה, אני מקווה שאני אצליח לתפוס את זה. Oh hell yes. טוב, אז חסר לי... חסר לי בעיקר אוכל, אני אחכה בינתיים שהדג הזה... שהוא יהיה מוכן, אז בינתיים מה שאני אעשה, אני אדוג עוד דג שיהיה לי... ככה למקרה חירום. אני רוצה את האמת למלות את כל המד של האוכל והמים ואז להתחיל להתעסק בדברים שאני רוצה לבנות בפרק הזה. אני חושב שאני אתפוס עוד דג אחד ואז אני יכול לטגן את שניהם אחר כך, כאילו אחד אחרי השני. כמובן שאחרי שאני אבנה את הגריל היותר טוב אז אני אוכל לשים כמה דגים או כמה בשר על האש. טוב, אז אני אקח רגע את הדג הזה ואני אוכל אותו. עכשיו יש לי עוד דג אחד כאן על האש. אני אשתה את המים. נשים עוד מים כאן. יופי. אז מה שאני מתכוון לעשות חברים בפרק הזה, אני רוצה קודם כל להתחיל לבנות עוגן, כי שרקי עוד מעט ימות, עוד איזה התקפה אחת או שתיים שלו, אני ארוג אותו. ואז אני ארצה לקחת את הבשר שלו, ואז אני אצטרך פשוט לזרוק את העוגן שהרפסודה שלנו תיעצר. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים. אנחנו צריכים כעיקרון עוד אבן אחד וזהו. אז אני צריך למצוא קצת ברלס, כרגע אין לי ברלס. אז אני אעזוב את זה בצד. ואני חושב שאולי... שווה לי להתחיל אולי עם השולחן של המחקר. זה דבר שהוא מאוד חשוב. Research Table, כן, אני יכול לבנות אותו בלי בעיה, אז בואו נעשה Create. ו... איפה שמתי אותו? הנה, שמתי אותו כאן. הבעיה היא ש... לא יודע איפה אני רוצה למקם אותו. אני מקם אותו, את האמת, כאן, כאילו ליד. גם ככה זה כאילו זמני. טוב, אני צריך למצוא ברלס. לא רואה ברלס לידי. אני גם צריך לבנות small storage. גם נעשה לזה rotate, אני אשים את זה כאן. ואז אני יכול פשוט לזרוק פה כל מיני דברים שאני לא צריך. יש לי גם... יש לי סלק וכאלה. Oh shit, שרקי. יופי, אנחנו נתקן את זה, יש לי מספיק משאבים. אני אוכל את הדג, ואני חושב שאני אשים, אני אשים את הסלק הזה אולי על האש. סתם נשאר לי כאילו באינבנטורי ואין לי ממש מה לעשות איתו. עכשיו פה בסטורג' אני חושב שאני אשים עלים. ואני אשים אולי, תמיד כל השאר אני יכול להשאיר את זה עליי. עכשיו מה שמוזר חברים, שאין לנו ברלס בשום מקום. שמתם לב? כאילו אני מסתכל עכשיו על כל המים כאן ואין אפילו ברל אחד, אפילו כאילו באופק אני לא רואה. אנחנו נשאיר את זה בינתיים ככה ואנחנו נבוא לכאן. ואני רוצה רגע לראות מה יש לנו כאן בתוך ה-research table. אני יודע שהם הוסיפו כל מיני דברים חדשים ואני כבר רואה כמה דברים חדשים, למשל שוול, כאילו עת חפירה. זה עוזר לנו בשביל למצוא dirt, שזה בוץ. קאץ, או, יש לנו צמר, יש לנו כאילו צמר, אפשר להשיג צמר במשחק? זה כאילו חדש, לא זוכר שזה היה. זה חדש. נט לנצ'ר, אומייגאד, זה כמו אקדח כזה? נייס.
אוקיי, זה כל זה לא חדש, זה לא חדש. סטיישנרי אנקר זה היה בקט. סימפל, but highly useful. מעניין בשביל מה אני צריך בקט, כאילו זה, זה מן הסתם מחזיק מים, אבל אני לא יודע בדיוק בשביל מה אני צריך, כי אני יודע שיש את הבקבוק של המים. יש את, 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 הקוק, את הקוקינג פוט, שזה משהו שמבשלים שם כל מיני תבשילים, זה ממש נחמד. הילינג. Smooth and restores your wounds. אז אם אני פצוע, אז זה כמו מין משחה כזאת, יש לנו קליי בול. אוקיי. Leather body armor. אפשר לשים כאילו... איזה מגניב, אפשר לשים armor. יש לנו backpack, וואי זה ממש טוב. אבל זה אני צריך leather, אני לא יודע בדיוק מאיפה אני מסיק leather, כי leather זה חדש. וזהו כעיקרון, אני יודע ש... כנראה פספסתי, הנה פספסתי שם הברל. איזה בסה. אבל לא נורא חברים, בואו נעשה קודם כל נחקור את הדברים האלה. יופי. ואני חושב שאני אשים סקראפ, נעשה ריסרצ' ועכשיו אני יכול לבנות את הלנטרן שדיברתי עליו חברים. הבעיה שחסר לי ווד, אז אנחנו נתחיל לעסוק קצת בלאסוף את הווד. ואז אני אשים לנטרן. תפסתי, איזה מגניב. חשבתי שאני לא יוכל כאילו לתפוס את זה. עכשיו, איפה להזזל הלנטרן שלנו? לנטרן, לנטרן. אני חושב שאני בכלל לא חקרתי אותו. יכול להיות? כן, צריך לשים אולי ווד ואז לעשות ריסרצ'. אומי גודנס, שכחתי שאני צריך לשים את הפלנק הזה בשביל שזה יעבוד. ג'יזוס, אוקיי, אז עכשיו אני כמעט בטוח שאני אוכל לבנות את זה. גם התווסף לנו את הבית גידול הזה, שאני יכול לבנות אחד קצת יותר גדול. אני לא חושב שאני כל כך יעסוק בבית גידול. רגע, יש לנו ברל. מקווה שזה ייתן לי אבנים. לא, זה נתן לי סקראפ, פלנק, פלסטיק ופום ליף. אוקיי, אז נשים עוד סלק על האש. את הסלק הזה אני אוכל. יופי, אז ננסה למצוא איפה נמצא הדבר הזה ש... הנה לנטרן. אנחנו צריכים 6 פלנקים. עכשיו בגלל שכבר כאילו בגלל שכבר בוקר, אז אני נראה לי ישעה בינתיים את הבנייה של הלנטרן. אני אבנה אותו לקראת הלילה, שיבוא עוד הפעם הלילה. בינתיים אני אנסה לעסוק בדברים אחרים. אני לא יכול לעשות ריסרצ' לזה. אני יכול לעשות ריסרצ' לזה, וזה נותן לנו בקט. נייס. הספיר שלי נהרס, אז אני אבנה ספיר חדש. וגם שמתי לב ששארקי לא כל כך רוצה למות. שזה מוזר, אני חושב שזה שארק חדש או משהו. כי איך שנכנסתי למשחק ובאתי להרביץ לו, ראיתי שאין לו פצעים. ובפרק הראשון, אז הרבצנו לו הרבה פעמים וכבר הוא היה פצוע, אז אני לא יודע בדיוק מה קרה. נראה כאילו הופיע כריש חדש לגמרי. טוב, קודם כל אני אקח את זה, נתן לנו 3 פום ליפס, שזה מגניב. אבל מה שאני ממש רוצה להשיג, זה את הברל הזה. ואני מקווה שהוא ייתן לי אבנים. ג'יזוס, עדיין אין אבנים? אני כבר את האמת לא זוכר אם אני משיג אותה כאילו מהברלס. כמעט בטוח שכן. משום מה פשוט לא נתקלתי בזה עדיין.
אוקיי, עכשיו אני יכול לבנות ספיר. הבחורה שלנו נחנקת. ברמה מטורפת, כאילו. יופי, סלק גם נאכל אותו. אני אוכל יותר מדי סלק. ואני אמשיך לאכול יותר מדי סלק. כי סתם אין לי כוח עכשיו לדוג דגים. יש לי איזה דג אחד פה, אני אתגן אותו עוד מעט. אוקיי, הנה ברל. זה לא מראה לי שאני יכול לתפוס אותו. כן, זה יותר מדי רחוק. אבל לפחות את הפלסטיק הזה ניקח. נתחיל לעשות קצת סטאקים לפומליף. אוקיי, יש שם ברל. אני חושב שאותו אני כן יוכל לתפוס. זה יחסית קרוב. כן, יופי, זה תפסנו. סקראפ. עדיין אין אבנים. מקווה שהם לא שינו פה משהו שאני משיג אבנים בדרך אחרת. יופי, נייס. אגב, שכחתי להגיד לכם חברים, אבל לא מזמן קראתי בלוג של המפתחים של המשחק, והם אמרו שהם הגדילו את האנשים שעובדים על המשחק הזה, והם עכשיו בונים איזשהו אפדייט גדול, שהולך להוסיף כל מיני דברים, אז אני ממש רוצה כבר לראות מתי זה יופיע. אני לא חושב שהם רשמו מתי זה, מתי האפדייט הזה ייכנס כאילו לתוקף, אבל מסתבר שהם מוסיפים הרבה מאוד דברים, המשחק הזה עוד לא מת. אז יכול להיות שגם אולי נעשה גם עונה שלישית מתישהו בעתיד, אם ימשיכו להוסיף כל מיני דברים למשחק. הזריקות שלי היום עם ההוק לא משהו. נהייתי קצת חלוד. אוו שיט, לא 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 לא, הצילו! אומייגאד, איך קפץ לי הלב. אוקיי, בואו נשתה את המים. נשים כאן, נשים את זה. ואני יכול לחקור עוד משהו? את אלה אני לא חושב שאני יכול לחקור, אבנים. או, אבנים אני יכול לחקור, וזה ייתן לנו את הפיינט מיל. בשביל לבנות את החוק אני צריך את הבולט, את הבולט אנחנו משיגים מהסירות הקטנות האלה ששתות כזה, כאילו שיש להם קרייט עליו. בפרק שעבר היה לנו שתיים כאלה שפספסנו. איזה בסה שאני לא יכול לבנות את האנקר. אבנים, אבל משום מה, זה נראה לי כאילו אבנים נהיה קשה להשיג. הנה, אני מקבל מלא סקראפ. שסקראפ זה נחמד, אל תבינו אותי לא נכון. אבל סקראפ כעיקרון, עד שאני לא אבנה את הזה שממיס את הסקראפ, והופך את זה לאינגץ, אני לא ממש יכול לעשות הרבה עם סקראפ. או שיט, פספסתי את זה. או, נייס. עכשיו מישהו בקומנטס אמר לי שאם אני זורק את ההוק כאילו לשמיים כזה, כאילו נגיד ככה, אז הוא מגיע יותר רחוק. ואני חושב שזה באמת עובד. זה נראה לי בהתקפה הבאה של שרקי, אז הוא גמור. הקטע שבגלל שאין לי את האנקר, אז אני קצת בבעיה. אני אצטרך לרדת ולקחת מהר את הבשר שלו. כרגע לפחות כאילו המים יחסית כאילו לא, יחסית שקטים, כאילו זה מה שאני בא להגיד. אז אני לא לחוץ, אבל אם פתאום תהיה סופה או משהו כזה, אז הרפסודה כאילו שטה יותר מהר. אז זה יהיה קצת מפחיד. אני גם מת לראות את המזג האוויר החדש של הערפל. תחשבו שאתם כזה בערפל,
ואי אפשר לראות שום דבר. זה ממש מגניב. הופה, הנה, אבנים חברים, יופי, אז עכשיו נבנה את האנקר. עכשיו, הבעיה שהאנקר הזה, חברים, הוא חד פעמי. הוא לא נשאר להרבה זמן, כאילו, הוא נשאר רק לפעם אחת. נשים אותו כאן. אז אם זורקים אותו, אז הוא כאילו הוא נהרס. ובשביל לבנות את הסטיישנרי אנקר, אני נראה לי קודם כל בכלל צריך לחקור אותו. זה דבר ראשון. אבל דבר שני, נראה לי שיקר לבנות אותו. רגע, את זה פספסתי. גראס, אני יכול לבנות כאילו גראס על הרפסודה שלנו? זה נראה טיפה מוזר. אני מת לבנות את ה... את התיק הזה. עכשיו איבדתי אותו, אבל כן, אני ממש מת לבנות אותו. בטח ייתן לנו יותר מקומות עלינו, שזה ממש מגניב. במיוחד שאנחנו נגיד נצא לאיזושהי הרפתקה, לאיזשהו אי. אגב, אם אני מזכיר אי, חברים, אני לא רואה שום אי בשום מקום. והאיים החדשים שהם הוסיפו, הגדולים האלה, אני בכלל לא יודע איך אני מגיע אליהם. עם כל החיות והכל. אוקיי, בואו ננסה לתפוס את זה. Hell yes. הדג שלנו מוכן. נזלול אותו. נשתה קצת מים. ונמשיך לבשל סלק. האוג שלי מתחיל להרס, אז אני רוצה לבנות אוג חדש. ואני אשים אותו כאן, שיהיה לי ככה לידי. או, ברל. הנה, אני רואה שם את הרפסודה הזאת שדיברתי עליה. אבל אין לי איך להגיע לזה. בואו נבנה את הסייל הזה, אני לא חושב שיהיה כל כך בעיה לבנות את הסייל הזה. אני אקח את הדברים האלה עליי, נעשה קראפט. ונשים את זה איפשהו כאן, הבעיה שלפני זה אני טיפה ארחיק, כאילו אני ארחיב את את הרפסודה, כי כבר אין לי כל כך מקום. ואני אבנה את הסייל, אני אבנה את זה כאן, אני רוצה שיהיה לי טיפה מעבר כזה. אבל אני מפחד גם משארקי, שלא יתקוף את הדבר הזה. טוב, בואו ננסה רגע לשוט לשם. אני רוצה לראות אם אני אצליח להגיע ל... רגע, אני אעשה טיפה רוטייט לשם. מקווה שאני אצליח להגיע לזה, בואו נראה מה יהיה. רגע, אין לי כאן ווד בכלל. הקטע שאיך שאני פותח את הסייל, אז כל הלוט הולך הצידה כזה. כאילו, עכשיו אני לא יכול בכלל להשיג לוט. נשים את כל הדברים כאן, שיהיה קצת סדר. ואני רוצה להיות מוכן אם שרק יבוא, אז אנחנו נטפל בו. טוב, נראה לי שאנחנו כן נוכל איכשהו להגיע לזה. אני טיפה יזיז את המפרש לכאן. שאני אוכל לבוא ככה מהצד. אני רוצה כאילו להתנגש בזה. כי אני לא רוצה לבזבז את ה... את הדבר הזה שלנו כאן. טוב, אנחנו בינתיים מתקרבים. כן, אני יודע... הנה, אני רואה שהוא בא לתקוף. אני כבר יודע מתי הוא בדיוק... אתה הוא בא לתקוף. כל פעם שהוא כזה עם הפרצוף מעל המים, אז ככה אפשר לדעת שהוא בא לתקוף אותנו. אוקיי, עכשיו את זה אני אזיז טיפה לכאן. עכשיו, בקרייטס האלה, אני חושב שיש שם שתי קרייטס, כאילו שתי תיבות, אחד למעלה, אחד למטה. וזה ייתן לנו הינג'.
אני כמעט בטוח שזה ייתן לנו הינג' שנוכל אחר כך לחקור את זה כאן, וההינג' הזה בעצם, הדבר הזה ייתן לנו את האופציה לבנות תיבות גדולות, שאני לא ממש יודע אם אני כרגע רוצה לעשות את זה. אני אחכה עם זה אולי עוד כמה פרקים. אוקיי. לא, שיט, רגע. אני לא יודע אם אני אצליח להגיע לזה. יופי, בואו נקפוץ לזה כמה שיותר מהר לפני שהאבסודה שלנו נעלמת, הצילו. אוקיי, זה היה מפחיד. צ'רקי, ראיתי אותך ים ממזר. טוב, לקחנו משם, מה לקחנו? לקחנו בולטס וזהו? נראה לי לקחנו, יכול להיות שלקחנו עוד משהו כמו סקרייפ או משהו כזה, אבל לא מעבר לזה. שזה יחסית מאכזב חברים. ציפיתי ליותר, ציפיתי להינג' אבל אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לבנות מטל אקס שזה נחמד, אני יכול לבנות פישינג כאילו זה שתופס לנו את הדגים שזה גם נחמד, אני כרגע לא אתעסק עם זה. ומה עוד גילינו? גילינו את ההוק המשודרג יותר, זה גם לא כל כך חשוב לי. מעבר לזה, אנחנו סבבה. עכשיו, אנחנו נתחיל טיפה לעבוד חברים על... על הפלנקים שלנו. יש לי 3, אני רוצה לבנות כבר את את הלנטרן. ואנחנו בסך הכל צריכים עוד 3. עכשיו, יש פה מלא דברים שבאים אליי. הבאסה כאילו פה במשחק, שאם אני פותח את המפרס, והרפסודה שלנו כאילו... שטה ממש מהר, אז כל הלוט הזה כאילו סוג של נסחף כזה, אז אני לא יכול לקחת אותו, ואז אני צריך טיפה לחכות עד שזה יתחדש. אוקיי, בואו נבנה בינתיים לנטרן אחד, אני אשים אותו פה. נייס, נייס. אני אשמח לבנות עוד 3 כזה, שהיינו ממש נעים ככה בלילה. לא יודע, זה גורם כזה לאווירה ממש כיפית כשיש אור בלילה. או שיט, פלנקים? פליז, נייס, תודה רבה. הנה עוד אחד. הנה יש לנו כאן פלנק, כמעט בטוח שאני אוכל לאסוף אותו. נייס, יופי. נבנה לנו עוד לנטרן אחד. עכשיו, את הלנטרן הזה, אני אשים אותו אולי בצד כאן. נייס. את האמת אני לא חושב שאני... ששווה לי לבנות... אוקיי. תירגעי, יופי. אני אומר שלא יודע אם שווה לבנות 4, אני חושב ש2 מספיק ככה מכל צד, אני חושב ש... עכשיו אפשר לראות נורמלי. טוב, אז אני אמשיך עם האוכל. יופי, נשים את זה כאן. עכשיו, בוא נראה אם אני יכול לחקור עוד דברים, אני לא חושב שאני... אני בעצם כן יכול לחקור. אני יכול לשים כיסא, אני יכול לשים רג. שזה נחמד. זה כבר עשינו ריסרצ'. בוא נעשה ריסרצ' לפלסטיק, אפשר ללמוד שולחן. סטון אירו. אוו. האם זה יהיה הפעם ששרקי ימות? הנה, שרקי מת.
שרקי מת, טוב. יופי, זהו, חשבתי אם לזרוק את העוגן, אבל בסוף אמרתי בואו ננסה בלי, ודווקא יצאנו לנו מגניב. קיבלנו 4 חתיכות בשר, וקיבלנו את הראש של שרקי. זה בעצם השרק הראשון שלנו שהרגנו בעונה הזאת. ועכשיו אני אתגן אותו. ניתן לנו הרבה מאוד בשר. זהו חברים, אני חושב שאני אסיים פה להיום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.